לא רוצה. טוב, שלום לכם, חברים יקרים, אנחנו מתחילים בדיוק 12:30, מירי אמרה לי שלא מאחרים אף פעם. אנחנו היום, אני הרקטור אהרון שי, והסדרה נקראת על שם הרקטור, סדרת הרקטור, ואני מצטער שבגלל צוק העיתים אני לא הצלחתי להגיע הרבה, אבל גם אני סבלתי ממירי הרבה זמן, כמוכם. אז אנחנו היום נפרדים ממנה, ואני יודע, קיבלתי עדים מצוינים על ההרצאות, והיום זאת תהיה הרצאתה האחרונה, ואני מודה לה בשם האוניברסיטה וגם בשמכם, אלא אם כן יש התנגדות מהקהל, אז אני לא אודה לה. אז זהו, טוב. וזה דבר אחד. דבר שני שרציתי להגיד בהזדמנות הזאת, זה אנחנו כרגיל, וזאת מסורת בידינו, אנחנו מלקטים את המרצים הטובים ביותר, החוקרים הטובים ביותר, משום שאנחנו באמת רוצים אנשים שמקדמים את הידע והמדע בתחומים שונים, ואנחנו עושים באמת עבודת ברירה הטובה ביותר שאנחנו מסוגלים, ולכן בשנה הבאה, בשנת הלימודים הבאה, בסמסטר הראשון, אנחנו מדברים עכשיו על אוקטובר 2014, ליתר דיוק אפילו הייתי אומר 29 באוקטובר 2014, ועד ה-21 בינואר 2015 תהיה הסדרה הבאה, שהיא תיקרא, אתם תקבלו את החומר כתוב, אבל אני אומר לכם עכשיו לא לפרסום והוצאה לעיתונות, שזה יהיה אומנות והיסטוריה. מי שירצה יהיה פרופסור משה צוקרמן, שהוא, זה טוב או לא טוב? זה טוב, בסדר. מבית ספר להיסטוריה והמכון להיסטוריה ולפילוסופיה של המדעים והרעיונות, שהוא גם כן בא בבית הספר עם פרופסור מירי אליאב פלדון ואיתי, ואנחנו מכירים ומוקירים את יכולותיו. וישבתי איתו ובררנו כמה וכמה נושאים ותת נושאים, ואני רק אומר עליו שהוא באמת, כאמור, מבית הספר להיסטוריה ומהמכון להיסטוריה ופילוסופיה של המדעים. הוא היה שנים רבות בגרמניה ועסק בסוציולוגיה, מדע המדינה והיסטוריה. בתקופות שונות הוא מלמד במכון כהן מ-1990 וכיהן גם כראש מכון מינרווה להיסטוריה גרמנית, ושימש כמנהל הפעילות האקדמית במוזיאון פרויד בווינה. הוא הוציא ספרים רבים ואני לא אקריא את הרשימה, זה אפשר להוציא, אבל באמת מדובר כאן על כ-15 ספרים. אומר רק שבין שאר הנושאים שהוא יעסוק, וזה עבדנו על זה יחדיו, בכדי שיהיה גם שילוב של המחקר והידע שיש, וגם שיפנה לקהל קצת יותר רחב, זה נושאים כמו היחס בין אומנות והיסטוריה, נפוליאון ברוסיה, הספרות והמוזיקה, מוסולסקי, בוריס גודונוב, זה היסטוריה, מיתוס, ידבר על אליזבת הראשונה, ידבר על ברטולוצ'י, על הסרט 1900, על תומאס מן, דוקטור פאוסטוס, מלחמת העולם הראשונה, ההיבטים באומנות הפלסטית, גויה והשאלה של התקופה בין המשטר הישן והמודרנה, וסרגי אייזנשטיין, וגנר, ולסוף יסיים בדיון באומנות, בשואה ובאומנות, בזיקה שהתרחשה בין השניים. אז אני מקווה שאתם תהנו וגם תמליצו לחבריכם, ואני לא אקח יותר זמן ממירי, ואני אזמין אותה פה לעלות ולעשות. תודה רבה לכם. תודה רבה קודם כל לרקטור האוניברסיטה, פרופסור אהרון שי. זה שהוא אומר שהוא סבל ממני שנים, זה נכון. זה מה פעם שלא ישנו.
בדיוק. זה שהוא אמר שהוא סבל ממני שנים, זה נכון, אבל נשארנו בכל זאת ידידים טובים. אבל לפני שאני אתחיל בהרצאה, אני רוצה באמת, אם כבר הדקות הראשונות מדברים על תודות, לקראת סוף הסדרה, אני רוצה להודות גם לרקטור, גם ללשכת הרקטור, ששם הצוות שלו עזרו מאוד בארגון הסדרה הזאת, לצוות של אב הבית של האולם הזה, של בר שירה, שגם היו מאוד, עזרו הרבה מאוד וגם דאגו להקלטה של הסדרה, וזאת הזדמנות לומר למי שעוד לא זה יודע, שאפשר לראות את סדרת ההרצאות כולה בהקלטה. כל מה שצריך לעשות זה בגוגל לחפש את הרנסנס של השטן, אין עוד אחד כזה, אז תגיעו ישר אליי, וההרצאה האחרונה תהיה כבר ביום ראשון, ואז מיום ראשון תוכלו לראות את הסדרה כולה, אם החמצתם איזשהו פרק. אז גם באמת לכל הצוות שטיפל בכך אני מאוד מודה, ואני גם מאוד מודה ליוני ידידיה, האסיסטנט המסור שלי, שדאג גם לסדר יפה את המצגות שאתם רואים, ובכלל שימש לי גם לוח סאונדינג בורד, כן? יכולתי לנסות עליו את הרעיונות השונים. ותודה רבה לכם שאתם מקשיבים לי בסבלנות ובנאמנות כבר כמה וכמה שבועות. ונעבור לנושא היום, והיום באמת אני אנסה לסכם, לקשור קצוות של כמה מהדברים שדיברנו עליהם, ובין היתר נשאל את עצמנו אם אכן ניצחנו את השטן. כן, קראתי לזה הרנסנס של השטן, והוא חזר ועלה פה כמה פעמים. אין ספק שרוח רעה אחזה באירופה בתקופה הזאת מהרבה מאוד בחינות, ובכל זאת התקופה הזאת מגיעה אל סיומך. אנחנו, כפי שאני אראה היום, חלק מהתופעות הקשות שדיברתי עליהן תיעלמנה, אחרות לא, ויצוצו רוחות רעות חדשות. התמונה שביקשתי לפתוח בה זה פסל של יעקב אפשטיין, הפסל, שנמצאת על הקיר של הקתדרלה בקובנטרי. עכשיו, ודאי רבים מכם יודעים, קובנטרי הופצצה במלחמת העולם השנייה, והקתדרלה העתיקה, שהייתה בת כמה מאות שנים, בעצם קרסה, נשארו רק הקירות החיצוניים וחלק מהמגדל, ובתום המלחמה החליטו לא לשפץ אותה, אלא לבנות לצידה קתדרלה חדשה, והשאירו את החלל הריק הזה, את הקירות של הקתדרלה הישנה, כאיזושהי מצבה למלחמה. ויש בפנים גם גן פסלים, וזה אחד הפסלים שהוזמן אצל אפשטיין, וזה נקרא המלאך מיכאל, הקתדרלה נקראה סנט מייקלס, והמלאך מיכאל מביס את השטן, וזה, כן, אתם רואים את השטן למרגלותיו, וכמובן שזה מסמל את הניצחון על גרמניה הנאצית, על השטן של המאה ה-20. אז זה רק באופן סימבולי שייך להרצאה שלנו, אבל חשבתי שזו תמונה טובה לפתיחה של ההרצאה האחרונה. לחזור למאה ה-16 ולעת החדשה המוקדמת, יש קבוצה אחת של נרדפים שלא הזכרתי בכל ההרצאות, ואולי כמה מילים עליהם ולו מתוך הכבוד כלפי קבוצה שסבלה מאות שנים וידועה מעט מאוד ונזכרת מעט מאוד. הייתה בצרפת קבוצה, או יש בעצם, קיימים קצת עד היום, אבל הייתה בדרום מערב צרפת ובצפון מערב ספרד, קבוצה שנקראים קאגו. יש להם עוד שמות, אבל כן, זה C-A-G-O-T-S, קאגו.
ואתם תמצאו אותם גם ברשימות שחילקתי, שהיא תופעה מאוד יוצאת דופן, מפני שהם לא מיעוט דתי והם לא מיעוט אתני בשום צורה שהיא, הם בני המקום מאז ומעולם. ועם זאת, מי בערך המאה ה-13, שוב, אם תזכרו את מה שאמרתי בפגישה הראשונה על ההתחלות של החברה הרודפת, מהמאה ה-13 הם קבוצה מנודה, מוקצה, שהתייחסו אליהם היום ונורא, במשך מאות שנים, בעצם עד סוף המאה ה-19, במידה מסוימת יש טוענים שאפילו גם במאה ה-20. אז הם יוצאי דופן מפני שזה לא קבוצה דתית ולא קבוצה אתנית, והם יוצאי דופן מפני שהאיבה כלפיהם באמת באה מלמטה. זה ממש איזושהי איבה של שכנים ושל הסביבה, והכנסייה מדי פעם ניסתה להפסיק את זה, כן? קראה לחדול, לנדות אותם, אבל זה לא עזר. הם לא יכלו, ולא היה להם כמעט מפלט מהמצב הזה, כשבזמן המהפכה הצרפתית, הם אפילו, אחדים מהם פרצו אל לשכות רישום האוכלוסין, כדי להשמיד את הרקורדס, להשמיד את הרישומים של תעודות הלידה שלהם, כדי שהם יוכלו לחדול להשתייך לקבוצה הזאת. וזה לא, וגם זה לא עזר. אף פעם הם לא היו קבוצה מאוד גדולה, מדובר במאות, אולי אלפים בודדים של אנשים. רגע אחד. ההגדרה שלהם הייתה, ההגדרה הרווחת קראו להם המצורעים הלבנים. זאת אומרת, התייחסו אליהם כאל מצורעים, למרות שהם לא היו מצורעים, הם לא היו חולים בשום מחלה מיוחדת, ולא ברור באמת מה מוצאם ומי הם, גם לא ברור השם. יש טוענים שהם צאצאים של הוויזיגוטים, יש טוענים שהם צאצאים של אויבי הוויזיגוטים, יש טוענים שהם צאצאי מוסלמים שנשארו על אדמת, בצפון ספרד ועל אדמת צרפת. יש כל מיני תיאוריות. בסך הכל הם נראו כמו הסביבה שלהם, הם היו נוצרים נאמנים, קתולים, הם לא, כן אפיינו אותם מקצועות מסוימים כמו נגרים, carpenters, אבל זה גם יכול להיות שלא נתנו להם לעסוק במקצועות אחרים. אז קשה מאוד לדעת איך זה קרה, למה זה קרה, זאת אחת החידות של ההיסטוריה, אבל זה באמת תופעה דומה לתופעה של ה-untouchables, כן? של הטמאים בהודו, או קבוצות שנחשבו לטמאים מסיבות אחרות. אומנם האפיפיורות וראשי הכנסייה ניסו להפסיק את ההדרה הזאת ואת היחס אליהם, אבל הכנסיות המקומיות כן שיתפו פעולה, ואפשר לראות עד היום כנסיות בעיירות האלה ובכפרים שיש כניסה מיוחדת לקגו. אתם רואים את הפתח בצד, שתמיד היה נמוך, פה הוא כבר סתום, כן? אבל תמיד היה נמוך מאוד, הם היו צריכים ממש, אסור היה להם להיכנס בכניסה הראשית, הם היו צריכים להיכנס בכניסה הצדדית הזאת, וממש כמעט לזחול פנימה, ובפנים הם היו צריכים לשבת בנפרד, אסור היה להם להשתמש באגן הטבילה הכללי, היה להם אגן טבילה נפרד, והכומר, כשהוא היה מחלק את לחם הקודש, היה מוסר להם אותו על איזה כף ארוכה מאוד, כדי שהוא לא יצטרך להתקרב אליהם. זאת אומרת, זה, כן, יש כל מיני עדויות מהסוג הזה. הם גם גרו ברבעים מיוחדים, בשכונות מיוחדות, שהיו ידועות בשם הקגוטרי, כן? מין גטאות, קגוטרי, וגם היו צריכים מימי הביניים ללבוש סמל על הבגד שהיה בצורה של רגל של אווז, כן? מין רגל אווז כזה, בצהוב או באדום. וחלקם גם נדרשו בכלל להסתיר את הפנים, וכמו שאתם רואים, הם הולכים עם רעשנים כדי להודיע על בואם, כדי שהאנשים הרגילים לא יתקרבו אליהם. זאת אומרת, ממש התייחסות כמו אל טמאים, והסיבות באמת אינן
ברורות. גם לא הרשו להם לשאת סכינים או נשק, והם היו, באמת סבלו מכל מיני מגבלות שסבלו קבוצות כמו יהודים או מצורעים ואחרים. אז זה פשוט, אם אתם רוצים, לכינוח הרשימה של קבוצות הנרדפים באירופה, וכאמור, במקרה שלהם זה היסטוריה ארוכה מאוד שנמשכת מבערך המאה ה-13 ועד למאה ה-20, או ודאי עד סוף המאה ה-19. הם במאה ה-19 פשוט רבים מהם היגרו לאמריקה ונטמעו איכשהו שם, נעלמו שם, ובצרפת נשארו, או בספרד, שרידים בודדים. מה שלא דיברתי עליו בכלל, זאת אומרת, הפרדתי, כי אחרת לא היינו מסתדרים בסדרה אחת, הפרדתי מהדיון, זה היחס של האירופאים אל הציוויליזציות שהם פגשו מעבר לים. אנחנו, התקופה הזאת, הרנסנס, כמו שאמרתי כמה פעמים, תקופת התגליות הגדולה, ודאי, כן, עם התנופה הגדולה במאה ה-16 וה-17, שתושבי אירופה, קודם הפורטוגלים והספרדים, אחר כך מצטרפים האנגלים, ההולנדים ואחרים, עוסקים במסעות ימיים, בתגליות של ציוויליזציות אחרות, ובכיבושים והשתלטות על חלקים אחרים של העולם. והם צריכים להתמודד עם השאלות של אחרים מאוד מאוד אחרים. עכשיו, זאת שאלה, אלה, כן, נושאים מאוד גדולים, אני קיימתי סמינרים על גילוי אמריקה והיחס לאינדיאנים, וסמינרים על סחר עבדים, זה הכל, ולא אני, אבל מומחים אחרים, דנים במגעים עם מזרח אסיה והציוויליזציות של מזרח אסיה, זה נושא מאוד גדול. אבל ההפרדה שאני עשיתי פה בין מה שקורה בתוך אירופה לבין מה שקורה עם האירופאים שיוצאים החוצה, היא הפרדה קצת מלאכותית. כי המגע עם ציוויליזציות אחרות היו לו השפעות חשובות על ההתפתחות של תפיסות או הגיבוש של רעיונות ותפיסות ביחס למיעוטים דתיים ואחרים בתוך אירופה. הגזענות הביולוגית שאנחנו מכירים מהמאות ה-19 וה-20, או סוף ה-18, ה-19 וה-20, ואני תכף אחזור לזה, הגזענות הביולוגית נולדה בעיקרה באמת במגעים האלה, עם הציוויליזציות האחרות. אז היה, בעיקר לגבי שתי תופעות עיקריות. האחת הייתה ההתמודדות עם התושבים של היבשת שהאירופאים יקראו לאמריקה, ולתושבים הם, כבר הזכרתי את זה פה, כן, הם קראו להם אינדיאנים, כי הם חשבו בהתחלה שהם הגיעו להודו, ושהם היו איכות חדשה לגמרי, תופעה אנושית חדשה לגמרי שלא ידעו עליה כלום. על מזרח אסיה היו כל מיני ידיעות עוד מתקופת אלכסנדר הגדול ואולי אפילו קודם. אפריקה היו מושגים, מעורפלים, אבל היו מושגים על אפריקה השחורה, כלומר אפריקה שמדרום לסהרה. אבל היבשת אמריקה הזאת הייתה הפתעה גמורה, ואיך מתמודדים עם אוכלוסייה כל כך זרה ומוזרה. עכשיו, פה התחיל באמת אחד הדברים המעניינים, שהתחיל ויכוח מאוד נוקב באירופה, בייחוד בהתחלה בספרד, איך צריך לנהוג באנשים האלה. אז מצד אחד, היו אלה שרצו להצדיק את הכיבוש באמריקה, בסך הכל, באמריקות, נאמר, הכיבוש הלך להם, לאירופאים, באופן יחסי מהיר וקל, גם להצדיק את הכיבוש הזה, וגם להצדיק את הניצול של האוכלוסייה המקומית. אז מצד אחד יש אלה שרוצים להצדיק, ולכן מתארים את האינדיאנים כיצורים נחותים שרק מחכים שיבוא האדם הלבן ויתרבט אותם ויביא להם את הציוויליזציה. ומצד שני, קמו מהר מאוד, כבר בראשית המאה ה-16, קמו בספרד הוגי דעות ואנשי כנסייה
שאמרו, לא, הם בני אדם לכל דבר, אסור לשעבד אותם, אסור לנצל אותם, אנחנו גורמים שם לקטסטרופות שצריך להפסיק אותן, ונלחמו על הצדק לאינדיאנים. יש כמה דמויות כאלה, כן, איקוניות של הלוחמים למען האינדיאנים, ואולי השם שאני אזכיר פה הוא ברטולומאו דה לאס קאסאס, שהיה נזיר דומיניקני שנחשב למגן האינדיאנים. יש גם שמות, מקומות על שמו במקסיקו ובמקומות אחרים, והוא באמת הפך עולמות במידה לא מבוטלת של הצלחה, מפני שהוא הצליח להשפיע על מיודענו קרלוס הראשון, הוא קרל החמישי, כן, הקיסר, מלך ספרד, שהוציא חוקים שבאמת ניסו למנוע את הניצול האכזרי או שיעבוד של האינדיאנים. זה לא עזר לטווח ארוך, בין היתר מפני שרוב האוכלוסייה הזאת נכחדה לא גם באשמת הניצול והרשע של חלק מהמתיישבים והכובשים, אבל גם, או בעיקר, בגלל שהאירופאים הביאו איתם את המחלות מהעולם הישן לעולם החדש, וחלק גדול, 90% מהאוכלוסייה, בריכוזי האוכלוסייה הגדולים, מתה מהמחלות האלה, ואחר כך זאת הייתה אוכלוסייה מאוד מוחלשת, שבאמת לא יכלה לעמוד מול הכובשים. אבל לא שיעבדו את האינדיאנים. ניצלו אותם, השפילו אותם, עשו כל מיני דברים איומים, אבל לא הפכו אותם לעבדים מבחינה משפטית בשום שלב. וזה במידה רבה מסוימת לפחות בזכות אנשים כמו לאס קאסאס. באותו זמן, במקביל, האירופאים גם מתחילים לרדת לחופי אפריקה, בחיפוש שוב אחרי נתיבים להודו, כן, המשימה, המגמה היא להגיע להודו ולאוצרות של המזרח, אבל קולומבוס בחר בנתיב המערבי ונתקל באמריקה, והפורטוגלים הם אלה שמחפשים את הנתיב סביב אפריקה, מחפשים דרך להקים. בינתיים הם יורדים לחופי אפריקה ומגלים שבאפריקה עצמה יש נכסים מאוד מבוקשים. קודם כל שם מקור הזהב, כן? ויש ניסיונות באמת להביא זהב ישר מאפריקה שמדרום לסהרה. אין שם תבלינים שהם חלמו עליהם, או כמעט ואין, אבל הם גילו שבעצם המצרך המשתלם ביותר להביא מאפריקה זה בני אדם. ומתחיל סחר העבדים האטלנטי. רבותיי, סחר העבדים האטלנטי זה אחד הכתמים האיומים ביותר על תולדות המין האנושי. מבערך 1500 20, הסחר התחיל עוד קודם לאירופה, אבל בכמויות קטנות, אבל מהרגע שהאירופאים קובעים את מקומם במושבות, או מקימים, מתחילים להקים את המושבות באמריקות, באיים הקריביים וביבשת, מתחיל סחר עבדים מסביבות שנת 1520 ועד 1880, זאת אומרת עד לא מזמן, במשך למעלה מ-350 שנה, האירופאים מעבירים, זה נקרא הסחר המשולש, כי יוצאות אוניות מאירופה ריקות או נוסעות סחורות שאפשר בהן להשתמש לקנייה, יורדות לחופי אפריקה, קונות שם בסחורות האלה, שזה כולל גם נשק חם ודברים מהסוג הזה, קונות שם בני אדם ולוקחות את הבני אדם האלה, מעבירות אותם לאיים הקריביים וליבשת מרכז אמריקה ודרומה, וחוזרות מהאמריקות עם כסף ועם כסף במתכת כסף, כן, ועם חומרי הגלם שאפשר להביא מהאמריקות. זה הפך להיות המסחר המשתלם ביותר, ובמשך ה-350 שנה האלה הובאו מאפריקה, ממערב אפריקה, כמעט רק ממערב אפריקה, ממערב אפריקה אל האמריקות, הובאו לפי האומדנים הזהירים של החוקרים כ-12 מיליון בני אדם שהועברו את האוקיינוס. זה אלה שהגיעו לאמריקות, זה אלה שהגיעו, חלק לא שרדו את המסע, חלק לא מבוטל לא שרדו את המסע, כך שאנחנו לא יודעים כמה נלקחו.
אבל הגיעו בין 11 ל-12 מיליון לאיים הקריביים, לברזיל ולצפון אמריקה, כן, מה שתהיה ארצות הברית או למושבות האנגליות והצרפתיות, וגם קצת לחלקים אחרים של, של אמריקה הדרומית. בתהליך, כשזה מתחיל, אין ביטויים של גזענות כלפי השחורים. אתם לא תמצאו בספרות של המאה ה-15 או ה-16 או ה-17, אפילו ה-17, לפחות במחצית הראשונה, אנשים שאומרים, טוב, הם לא באמת בני אדם, אז מותר להשתמש בהם כבהמות. אף אחד לא אומר את זה. הם עושים את זה כי אפשר. כי יש מי שמוכר להם, אפריקאים אחרים שמוכרים להם, וגם רגילים לעניין הזה, כי לפני שהאירופאים התחילו לעסוק בזה, המוסלמים מצפון אפריקה עסקו בסחר עבדים מאפריקה השחורה. יש, אפשר לקנות את, את בני האדם האלה די בזול, למכור אותם די ביוקר. נראה היה שהמאגר הזה הוא לא נגמר, אז לכן גם לא היה להם נורא אכפת שהיו מביאים, שתוחלת החיים של אפריקאי, של בחור אפריקאי שהגיע למטעים באמריקה, תוחלת החיים הייתה משהו כמו 7 שנים שם, ואז לא נורא, כי איך היינו אומרים פעם, מחר נקנה עוד אבוקדו, מחר אפשר יהיה להביא אחרים, ובאמת זה הפך המסחר הזה נראה מובן מאליו, ובלי הצדקות אידיאולוגיות. אבל עם הזמן, גם הפחד, גם בגלל שהתעוררה ביקורת, אבל בעיקר בגלל הפחד שנוצר במושבות מהעובדה שמיעוט קטן של לבנים, של אירופאים, מושל, שולט באוכלוסייה גדולה של עבדים, במאות הראשונות האוכלוסייה השחורה באמריקה היא הרבה יותר גדולה מהאוכלוסייה של העבדים, של הלבנים. אז נוצרים כל מיני פחדים, ולאט לאט מתעוררות תורות גזעניות באמריקות. הגזענות הביולוגית הזאת שאומרת, הם לא בני אדם, או הם לא לגמרי בני אדם, אנחנו כמובן לא ניתן להם לא להתחתן עם הבנות שלנו, ובכלל נרחיק אותם ונתייחס אליהם כאל בהמות, כאל, כן, נכסים שאפשר למכור ולעשות איתם כרצונם. היחס הזה הולך וגובר, ונכתבים חיבורים שמצדיקים את זה. עכשיו, לכן, זאת הגזענות הכי נוראה שנוצרת בעת החדשה המוקדמת, והיא נוצרת בעיקר, לא רק, אבל בעיקר סביב סחר העבדים והעבדות באמריקות. אבל היא תשתקף אחר כך בצורות שונות ביחס לקבוצות מסוימות בתוך אירופה. זה מצד אחד. מצד שני, גם בהדרגה הזעזוע, הרי אנשים טובים היו תמיד, היו גם אנשים טובים תמיד, הזעזוע מהזוועה הזאת יוליד בסופו של דבר ביקורת לא רק על סחר העבדים, על העבדות, על הגזענות נגד השחורים, אלא גם על ביטויים אחרים של רדיפות ושל גזענות. זה באמת ככה מאוד באופן סכמטי, רק כדי להבהיר שהנושא הזה של היחס אל ציוויליזציות אחרות לא מנותק מהדברים שאנחנו עסקנו בהם. העניין של השטן שדיברתי עליו, הם כמובן אלה שחיפשו הצדקות להתנשאות, להתעללות, לכיבוש, לניצול, מצאו את השטן גם אצל הפגנים, גם אצל הציוויליזציות האחרות האלה. שוב, רק דוגמאות מהירות לסבר את העין והאוזן. אדם בשם פרננדו סרוונטס, אני לא יודעת אם הוא קרוב לסרוונטס של המאה ה-17, כתב ספר על השטן בעולם החדש, זה ציור אצטקי שהם כן פרשו אותו כדמות של השטן, באמת יש, טענו שהאצטקים עובדים את השטן, וזה רק דוגמה אחת, יש אלפי דוגמאות לטיעון הזה ש...
כן, השטן הוא שיצר את הציוויליזציות האלה של של האינדיאנים, ושהם אוכלי, הם קניבלים, והם אוכלי, והם אוכלי ילדים, וכל ההאשמות הנוראיות שנתקלנו בהם גם בהזדמנויות אחרות. אז זה השטן ביבשת באמריקות, וגם במזרח אסיה, היחס אל ההודים והסינים והיפנים במרוצת הזמן הוא הרבה יותר מורכב, כי הם ציוויליזציות שהיו אז הרבה יותר מפותחות מהציוויליזציה האירופית, וקשה היה להתייחס אליהם כאל יצורים נחותים, אבל גם הם לא בדיוק ידעו איך לאכול אותם, ולפחות בדורות הראשונים הם מצאו את השטן שהם מכירים אותו גם בעולם הזה, ופה יש לנו דוגמה באיור לספר של אחד הנוסעים המוקדמים למזרח אסיה, להודו, לודוויקו די ורטמה. זה איור משנת 1515, זה נקרא The Idol of Calicut, האל שהוא פגש בקליקוט, כן, זה אחת הערים הראשונות, העיר הנמל שווסקו דה גאמה כבש, ושם הוא טען, מצאנו שהשליט של קליקוט עובד לשטן, עובד לשד, וזה אחר כך ציור שצייר צייר באירופה לפי בעצם מודלים של דמויות שטן שהם הכירו, שפגשנו גם אנחנו, שהם הכירו מאירופה, גם בספר קצת יותר מאוחר של תומאס מינצר, שזה אחד מספרי הגיאוגרפיה החשובים של אמצע המאה ה-16, מופיע השטן הזה מקליקוט. אז זה רק דוגמאות ספורות לכך ש התחושה הזאת שהאחר הוא עובד שטן, כן, שזה הדבר המרכזי, ישנו גם במגעים עם הציוויליזציות האחרות. אחר כך רק דוגמה אחת, פה אני קודם אדלג על תמונה אחת, נבוא הנה, לביטויים של הגזענות הביולוגית, שהיא במידה רבה תוצאה של הגזענות הביולוגית כלפי השחורים, שהתפתחה מהמחצית השנייה של המאה ה-17 ואילך. ופה יש דבר מאוד משעשע. זה איור למגזין אמריקאי שהיה אז מאוד פופולרי, שנקרא Harper's Weekly, מ-1899, ממש מהשנה האחרונה של המאה ה-19. ומה יש פה? אתם רואים שיש פה מצד אחד ה-Iberian Irish, נכון? או Irish Iberian, כן? הראשון. אחר כך יש הדמות של אנגלו-טקטוניק, כן, האנגלים הטקטוניק והטקטוניק, ואחר כך השחור. ומה נאמר שם? אני אקרא לכם במהירות בקפשן במה שנאמר שם. The Iberians, תושבי החצי האי האיברי, are believed to have been originally an African race, who thousands of years ago spread themselves through Spain over Western Europe. Their remains are found in various places. The skulls are of low prognathous type, כן, המצח הנמוך, and they came to Ireland and mixed with the natives of the south and west of Ireland, who themselves are supposed to have been a low type and descendants of savages of the Stone Age. בואו חיברו ביחד, הם, כן, איך הגיעו פתאום אפריקאים לאירלנד? הספרדים הם בעצם, האיברים הם בעצם אפריקאים, והם הגיעו לאירלנד, והם שם התמזגו עם הצאצאים של עידן, של תקופת האבן, וזאת התוצאה, ולכן האירים והאיברים הם גזעים נחותים, שיש בהם דם אפריקאי. אז כן, לעומת זאת יש הגזע העליון, שהוא לבן ואנגלי וטבטוני, והוא לבן ויפה, וכן, רואים את יש פה ניסיון להראות כאילו דמיון בין האפריקאי השחור לאירי. אז זה רבותיי ביטוי מאוד ככה מוחשי להשתלטות של תורות גזעניות מאוחרות, שכפי שאני אומרת מקורן בסחר העבדים ובעבדות, על תפיסות אירופיות. ובכוונה בחרתי פה את הגזענות השחורה וה, כן, נגד שחורים ונגד קבוצות אחרות, ולא דברים אחרים של גזענות שאתם מכירים היטב.
אז זה צד אחד, זאת אומרת שבאמת החלחול, אם אתם רוצים, המעבר הזה של הגזענות מהעולם האמריקאי שמושתת על עבדות שחורה אל אירופה. הקריאות להפסיק, בניגוד לוויכוחים שהיו על האינדיאנים, לגבי השחורים בהתחלה לא היו כמעט ויכוחים. שזה שאלה מאוד מעניינת למה, כן? לא היה לס קאסס שהגן על, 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 על שחורים במאה ה-16. אבל לאט לאט כן מתחילים להישמע קולות של ביקורת, גם על הסחר וגם על העבדות עצמה, והקולות האלה ילכו ויגברו, אני אזכיר אותם עוד מעט בהמשך, ובסופו של דבר הם יובילו קודם לביטול הסחר בהתחלת המאה ה-19, ובסופו של דבר גם לביטול העבדות, אבל זה ייקח הרבה מאוד זמן, ואז הקולות האלה, אותם אנשים שיצאו בסוף המאה ה-18, במאה ה-19, נגד סחר העבדים ונגד העבדות, יהיו אותם אנשים שגם יקראו להפסיק רדיפות ולהפסיק אפליה של קבוצות מיעוטים בתוך אירופה. אבל אם לחזור, כן, פה, זה, כל מה שאמרתי עכשיו בעצם היה בסוגריים על, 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 על העולם החיצון לאירופה. אבל כפי שראינו גם אנחנו בסדרה הזאת, לגזענות היו שורשים גם באירופה עצמה. כן? לא הכל בא מהאמריקות או מהסחר בעבדים שחורים. בספרד, כפי שראינו, בעקבות הטיהור האתני, זאת אומרת, בעקבות הגירוש של היהודים, ואחר כך הגירוש של המוסלמים, ואחר כך הגירוש של המוריסקוס, המוסלמים שהתנצרו, בעקבות הטיהורים האתניים האלה, גברה בתוך האוכלוסייה הספרדית התחושה כי רבים מאלה שנשארו מהנוצרים החדשים האלה הם מתחזים. ראיתם שזה הציק לשלטונות מלכתחילה או מסוף המאה ה-15, ולכן הם ביקשו את הקמת האינקוויזיציה. ואז מתעוררת לגביהם השאלה איך תזהה יהודי או מוסלמי שהתנצר. איך תזהה שלמרות זה שהוא התנצר, הוא בכל זאת מאיזושהי קבוצה ש... אתה לא מרוצה ממנה, אתה רואה במיעוט לא ראוי. הכנסייה, כפי שראינו כשדיברתי על ההנחיות של האדיקטוס דה פה, הצווי האמונה, הכנסייה זיהתה אותם, או האינקוויזיציה, אם אתם רוצים, זיהו אותם, בעיקר על פי דיבורים והתנהגות. כן? אם הם אומרים דברים שלא ראויים לאמונה הקתולית, או... ההתנהגות שלהם מידע שהם שומרים על מסורות של יהדות או של אסלאם. אבל לאט לאט ההתנהגות הזאת נעלמת והדיבורים האלה נעלמים, ובכל זאת יש אוכלוסייה שאומרת, יושבים בקרבנו, אלוהים ישמור, צאצאים של יהודים וצאצאים של מוסלמים, ואז מתחיל חיפוש אחרי מאפיינים ביולוגיים, מאפיינים גופניים, שאותם אי אפשר להסתיר. אז אחד המאפיינים הוא מאפיין לא נולדים איתו, אלא שהתרבויות מסוימות עושות אותו, זה המילה. כן? ויש לנו יותר ויותר מוצאים במאה ה-17 ו-18 אנשים שאומרים לאינקוויזיטורים או אומרים לחוקרים, קודם כל תבדקו עם הגבר נימול, כי הם האמינו ש... יהודים בסתר, מוסלמים בסתר, ממשיכים למול את ידיהם. וזה במידה מסוימת, הבדיקה הזאת של המילה, קצת מקבילה, אם אתם רוצים, לחיפוש אחר סימני השטן בגוף של המכשפה. זאת אומרת, יש, כן, מישהו טבע בהם, טבע בעין, טבע בהם את הסימן של השתייכות לקבוצה מסוכנת, אם אתם רוצים, סטנית. אבל אם אפשר, צריך לחפש גם סימנים ביולוגיים שאינם ניתנים למחיקה או להסתרה, או כן, שצריך שמישהו ישים אותם בך. סימנים שאי אפשר להתחמק מהם.
ואז יש כמה טקסטים, אני אתן לכם דוגמה של טקסט אחד ידוע של אנשים שמסבירים איך אפשר לזהות נוצרי, לזהות יהודי או מוסלמי גם אם הוא נוצרי כבר דורות רבים. הדוגמה היא של שופט ספרדי בשם חואן דה קיניונס, שוב ברשימות תמצאו את השם שלו, חואן דה קיניונס, בספרות על תולדות האנוסים הוא נזכר הרבה פעמים כי מישהו מצא את הטקסט הזה, זה טקסט שלא פורסם בדפוס אבל ישנו בכמה עותקים בכתב יד, ירושלמי אני חושבת, פרופסור ירושלמי פרסם קטעים ממנו, אבל יש שם גם טעויות אצל ירושלמי והטעויות האלה עוברות אחר כך מחוקר לחוקר. אז הוא קודם כל הוא לא רופא כמו שנדמה לי שזה ירושלמי אמר עליו, הוא שופט. עכשיו חואן דה קיניונס הזה היה קודם כל רודף צוענים, עוד לפני שהוא מתעסק עם יהודים הוא נחשב לתליין של הצוענים, גם כשופט שהוציא להורג, דאג להוציא להורג כל צועני שהתגלגל לידיו, וגם בחיבורים שהוא כתב נגדם, והחיבורים שהוא כותב נגדם הם גזעניים, אין מילה אחרת. אומרת, אומר, הוא מאלה שאומר תשמידו קודם את הילדים שלהם כי זה, הם בני כלבים ואסור שהם יישארו פה. אז הוא גם רודף צוענים, וגם הוא ב-1658, אנחנו, אתם רואים, אנחנו כבר באמצע המאה ה-17, הוא מגיש חיבור בכתב יד לאינקוויזיטור הראשי של אותה תקופה כמנחה צנועה כמו שהוא אומר, ובו הוא טוען שהניסיון בספרד להטמיע את הנוצרים החדשים, הקונברסוס, נכשל. והעובדה היא שכן, הנה עכשיו אמצע המאה ה-17, זאת אומרת למעלה מ-150 שנה, זה כמה זה, שישה דורות, שבעה דורות אחרי שגירשנו את היהודים, עדיין יש פה, הגזע היהודי נמצא פה, והגזע המוסלמי אגב, הגזע הערבי והגזע היהודי נמצאים פה, לא הצלחנו להטמיע אותם. ואיך נזהה אותם? הם הרי מתחזים והם מסתירים את עצמם והם מתחזים, איך נזהה אותם? על פי סימנים גופניים. ואז הוא מונה מהם הסימנים הגופניים. עכשיו הוא אומר, המלכים יכולים לתת בבני אדם רק סימנים חיצוניים. הם יכולים להגיד להם מה ללבוש ואיזה סימני זיהוי וכן, טלאים מיוחדים שהם יכולים רק סימנים כאלה המלכים יכולים להם. אבל האל יכול לתת בהם סימנים גופניים שאי אפשר להסתיר או למחוק. מה הם הסימנים? ובכן, ליהודים קודם כל, יהודים ומוסלמים אגב, זה טעות להגיד שהוא כותב רק נגד יהודים, הוא כל הזמן מדגיש שזה גם המוסלמים. יהודים ומוסלמים קודם כל יש להם ריח מיוחד. זה אנחנו מכירים גם מימי הביניים, יש כמה חיבורים כאלה שאומרים יש הריח, הניחוח, הריח היהודי, ויש הסברים שונים ממה הוא נובע. בדרך כלל מסבירים אותו מהתזונה שלהם, ואני חושבת שכבר אמרתי זה פעם, כן, הם משתמשים לא בשומן חזיר אלא בשמן זית, ולכן הגוף שלהם יש לו נודף לו ריח אחר, אבל יש גם המסבירים אותו בדברים הרבה יותר גרועים. והדבר שקיניונס חוזר אליו, שזה גם טענה שכבר הושמעה פה ושם מעט מאוד בימי הביניים, זאת הטענה שגברים יהודיים מדממים אחת לחודש כמו נשים, ולכן הם מאבדים הרבה דם, ולכן הם, יש להם גם צבע אנמי כזה חיוור. וגם קיניונס לא בטוח, אבל גם בימי הביניים אומרים את זה, בימי הביניים זה היה קשור בעלילות הדם, היו אומרים שהגברים צריכים את הדם של, לשתות דם של ילדים נוצרים כדי להחזיר לעצמם את הדם שהם מאבדים כל חודש. קיניונס אומר בזה אני לא בטוח, הוא קצת מטיל בזה ספק, אבל אין לו ספק שגברים יהודיים מדממים כל חודש. וגם הוא לא לגמרי בטוח מה קורה אם התבילה שלהם לנצרות הייתה כנה.
האם התופעה הזאת מפסיקה כשמישהו הופך באמת בלב שלם לנוצרי או לא? ואת זה הוא משאיר כשאלה פתוחה, וזה חשוב, תכף נראה מדוע. אז זה, כן, העניין הזה, שוב, יש לזה היסטוריה, שוב, אני חושבת שההיסטוריונים שעסקו בהיסטוריה של אנטישמיות קצת מפריזים, אפשר למצוא את הסיפור הזה עד אמצע המאה ה-17, אולי בארבעה טקסטים, אבל זה מופיע, העניין הזה של הדימום החודשי. עכשיו, המטרה היא ברורה, המטרה היא בין היתר, לא רק לתת בהם סימנים שאי אפשר להעלים אותם, אלא גם לעשות פמיניזציה של הגבר. זאת אומרת, כן, הגבר היהודי והמוסלמי הוא נחות כמו שהאישה נחותה. יש בו, כן, תכונות נשיות שעושות אותו ליצור נחות. אבל קיניונס אומר לאינקוויזיטורים, זה מה שאתם צריכים לבדוק. אתם צריכים קודם כל לבדוק אם הוא נימול, ואחר כך אתם צריכים לבדוק אם הוא לא מדמם אחת בחודש. אז זה אחד הטיעונים העיקריים שלו. הוא גם אומר, אני חושב, מצאתי, אנשי רנסנס תמיד מחפשים חיזוק במקורות, הוא אומר, ומצאתי במקורות מסוימים שליהודים יש זנב, אני לא בטוח, אבל כדאי לבדוק אם יש או אין זנב. אף ארוך כמובן, אף ארוך זה כבר יש גם כן, יש לזה מסורת, ליהודים יש אף ארוך. וכן הלאה וכן הלאה. זה חיבור נורא ואיום, באמת נורא ואיום, אין ספק שהוא, יש בו אלמנטים גזעניים מובהקים, והאיש הזה הוא לא מהאנשים הנחמדים של ההיסטוריה. אבל יחד עם זאת, התפיסה הזאת של קיניונס, שהיא אומנם גזענית, היא אולי פחות גזענית מהעיקרון של טוהר אדם. כי הוא משאיר פתח לאפשרות שטבילה כינה, זאת אומרת של מי שמצטרף לנצרות בלב שלם, הסימנים האלה נעלמים. או כן, הכתמים האלה יימחקו. לעומת זאת, בתפיסה של טוהר אדם, שנולדה לראשונה כבר באמצע המאה ה-14, כפי שסיפרתי לכם פה עוד בהתחלה, אבל נעשית רווחת בספרד ובפורטוגל בשלב יותר מאוחר, במאות ה-16 וה-17, התפיסה הזאת שהקונברסוס לא חשוב כמה אמונתם הנוצרית כינה, יש להם דם לא טהור, התפיסה הזאת היא גזענית מובהקת. כי אין מנוס. והיא גם גזענית מובהקת, והיא גם מנוגדת לאוניברסליזם הנוצרי המקורי. כי הנצרות הייתה דת מאוד מיסיונרית, שהאמינה שאפשר להצטרף אליה, אפשר לעזוב את הקבוצות הנחותות שלא הכירו בישו, להכיר בישו, להיות נוצרי נאמן, ואז אתה בסדר. והנה באה תפיסה שבאה באמת דווקא מהדיוטות, זאת אומרת לא מאנשי כנסייה, אבל נעשית רווחת גם בכנסייה האיברית, בכנסיות האיבריות, שיש דבר כזה שנקרא לימפייסה דה סנגרי, דם טהור, כן, טוהר הדם, שאותו לא יכולים להשיג צאצאים של יהודים וצאצאים של צוענים וצאצאים של מוסלמים. ועמוק לתוך המאה ה-18 ולתוך המאה ה-19 אנחנו מוצאים תעודות שבהם ספרדים או פורטוגלים מנסים לשחזר או להוכיח שדמם טהור, שזה כמובן משימה בלתי אפשרית, אבל הארכיונים האיברים מלאים בתעודות כאלה. זה למשל מ-1722 שבהם, כן, זה ליברו דה לה גניאולוגיה, כן, ספר הגניאולוגיה, האבות, כן, ספר השושלת, שבו אדם אומר, כן, אני דמי טהור מפני שאבא שלי וסבא שלי וסבא של סבא שלי, לפחות ארבעה דורות אחורנית, יש הוכחות שהם היו נוצרים ותיקים, נוצרים ישנים, כן, קריסטיאנוס ויכוס. וצריך היה את התעודה הזאת בשביל כל מיני דברים. לא יכולת להצטרף למסדרים כנסייתיים מסוימים, לא יכולת לקבל משרות מסוימות, לא יכולת לעלות פורמלית, לעלות על אוניות שמפליגות לעולם החדש.
כל מיני מגבלות כאלה. כמובן שלא היה בעיה נורא קשה לפברק, כן, לזייף מסמכים כאלה, אבל הדרישה הייתה. והתפיסה הזאת היא בלי ספק תפיסה גזענית. עכשיו שוב, זה לא אומר שכל החברה הספרדית הייתה שותפה לה, זה לא אומר שזה באמת חרץ את גורלם של כל צאצאי היהודים והמוריסקוס, אבל זאת תפיסה, זה, הייתי אומרת, זה השורש האירופאי של תפיסות גזעניות, והיא תשתלב אחר כך גם בתפיסות שבאות מהעולם החדש או מהעולם העבדות, כפי שראינו בסיפור עם הקריקטורה הזאת קודם, כן, או הציור הזה, זאת אומרת, הספרד, כן, באנגליה יגידו שהספרדים הם בעצם מין שחורים שהתמזגו עם ושהדם הזה הוא באמת דם לא טהור גם אצל האירים וגם בכלל. אז זה נאמר השלבים המאוחרים או יותר של הסיפור שניסיתי לספר פה, של רדיפת המיעוטים למיניהם, היו בו זרמים שהוליכו לכיוונים הבאמת גזעניים והמפלים ביותר שהתרבות האירופית פיתחה. אבל, וזה מה שאני ניסיתי אולי לומר פה בכל הסדרה, תמיד יש ריבוי זרמים וריבוי צורות מחשבה. אף פעם אי אפשר לדבר על איזה תפיסה אחת דומיננטית מוחלטת שאוחזת בכל החברה, ותמיד יש ויכוחים, ותמיד יש בצד הרודפים ומצדיקי הרדיפות ומצדיקי השיעבוד, יש גם אנשים שחושבים אחרת, ויש גם צורות מחשבה אחרות, שאנחנו משתמשים לדאבוני במרכאות כפולות, אבל שצריך בלי במרכאות כפולות לקרוא להם, של אם אתם רוצים יפי הנפש, שאומרת האנשים שבאמת נחרדים מהמעשים הקשים. ושוב, הרבה פעמים שואלים אותי, איך יכול להיות שבתקופה שהיה כך וכך, היה גם כך וכך? תמיד יש. כמו שאתם מכירים גם בחברה של ימינו. יש כאלה ויש כאלה. יש דעות לכאן ולכאן, והוויכוחים ישנם תמיד. עכשיו, לעניין הזה של אנשים, מה שאני קראתי בכותרת, ניצני הסובלנות, כן? אז יש לנו שורשי הגזענות, יש לנו באותה תקופה ממש גם ניצני הסובלנות ותורות הסובלנות. לתורות הסובלנות האלה יש גם כן כמה מקורות. אחד מהם הוא כבר בעצם הרנסנס. הרנסנס הוא תקופה או המלומדים של הרנסנס, ההומניסטים, אנשי הוגי הדעות, האומנים, אנשי התרבות של הרנסנס, דגלו במה שאפשר שוב לקרוא לו אוניברסליזם. זאת אומרת, הם אמרו, החוכמה והדוגמאות המופת התרבותיות יש בכל הדתות ובכל התרבויות. ולכן, זה קודם כל הגילוי שלהם, זה מתחיל מגילוי התרבות העתיקה. זאת אומרת, יושבים נוצרים באירופה של המאה ה-15 או 14 אפילו, ומגלים את התרבות הגבוהה של יוון ורומא. חלקה הייתה מוכרת להם, אבל חלקה מתגלה להם מחדש. וזאת תרבות פרה-נוצרית, קדם נוצרית. ואז הם צריכים להגיד, זאת יופי של תרבות, למרות שהם לא פגשו את ישו, למרות שהם לא הכירו בית ישו. וההתפעלות מהתרבות הקלאסית היא אחת הסיבות ליכולת באמת להגיד, גם תרבויות לא נוצריות הן תרבויות שאפשר ללמוד מהן הרבה, שאפשר לחקות אותן, כן, לחקות בקוף, שאפשר להעריץ אותן, והם מנסים גם ליישב את כל הסתירות בין התרבויות השונות.
אז הציור המפורסם הזה של רפאל, שנקרא האסכולה של אתונה, אין הערצה לאתונה, יש פה בשתי הדמויות המרכזיות שמוליכות את התמונה, זה אריסטו ואפלטון. עכשיו, קודם כל צריך ליישב את אריסטו ואפלטון לפני הכל, אלה שתי פילוסופיות שונות מאוד. אז באים ההומניסטים של הרנסנס ואומרים, אפשר למצוא מכנים משותפים, אפשר ליישב את שתי התורות האלה, ומסביב, כן, הוגי דעות בני הזמן שלהם, בני תקופות אחרות, בני תרבויות אחרות, הם כולם שייכים למוסד המפואר הזה של התרבות הגבוהה, של הפילוסופיה, של החוכמה, שיכולים לדור בכפיפה אחת. אז כן, זה פן אחד של היכולת לכבד תרבויות אחרות, בא מן האוניברסליזם הזה של הרנסנס. בתוך ההומניזם הזה של הרנסנס צומח עוד ענף ספציפי שקשור או בא תחת שמו של דזידריוס ארסמוס. יש מה שנקרא ההומניזם הארסמיאני. ארסמוס עצמו היה יליד עיירה ליד רוטרדם, ולכן קוראים לו הרבה פעמים ארסמוס מרוטרדם. למעשה היה האיש ארסמוס. שוב, אתם תמצאו אותו ברשימות שלכם, דזידריוס, שפירושו הנחשק, הנחפת, דזידריוס ארסמוס. היה בן לא חוקי של כומר, דרך אגב, אבל זה לא הפריע לו להפוך להיות למה שקראו לו בזמנו נסיך ההומניסטים. הוא האיש הרוח החשוב ביותר של המאה ה-16, שהייתה לו השפעה, סוף ה-15, ה-16, הייתה לו השפעה עצומה, ומתפתח בתוך הרנסנס באמת ענף שמתייחס אליו, שנקרא ההומניזם הרסמיאני, שדגל בהחלט בסובלנות כלפי כל ההשקפות והדעות, בהתנגדות חריפה מאוד למלחמה ולרדיפות. יש לו חיבורים יפהפיים של, כן, שמגנים את המלחמה או מלחמה ושפיכות דמים מכל סוג שהוא. ובאמת איזו אמונה שוב, בתרבות הגבוהה, אבל באחידות של התרבות האנושית, שבכל אחת מפניה יש תמיד אלמנטים שצריך ללמוד מהם ולהריץ אותם. הוא למשל מכנה את סוקרטס, הוא מכנה סוקרטס הקדוש. כי הוא אומר, הוא אמנם קדם נוצרי, אבל הוא ראה את האמת. הוא ידע את האמת לא פחות מאבות הכנסייה. וזו אמירה חשובה מאוד, והוא כך דיבר גם על תרבויות אחרות. יש ויכוח אם הוא כן או לא אהב יהודים, זה לא חשוב לצורך העניין, אבל הוא באמת, החיבורים שלו הם תמיד באמת חיבורים למען השלום, למען האחדות התרבותית והפסקת המלחמות והרדיפות. אז הוא דוגמה מאוד, כן, מובהקת לסובלנות הזאת שמתפתחת ברנסנס. יקומו לו תלמידים וחסידים שיכתבו חיבורים ברוח זו במשך כל המאה ה-16. אחד מידידיו הטובים היה תומאס מור, הוא גם, שכבר הזכרתי פה, שכן, גם הוא היו לו צדדים כאלה. ויש המחנה הזה, בייחוד בעשורים הראשונים של המאה ה-16, שיש בו אלמנטים חזקים מאוד של קריאה לסובלנות ולהפסקת רדיפות. המחנות האלה אפילו יגברו. תומאס מור, אם אתם זוכרים, הוציא אותו להורג ב-1535, ארסמוס מת ב-1536, שנה לאחר מכן, והם רק מתחילים להרגיש את הזוועות של מלחמות הדת והרדיפות הדתיות, אבל באמת ככל שהזוועות האלה ילכו ויגברו, כך יגברו הקולות שקוראים לסובלנות, בראש הראשונה לסובלנות דתית.
חלקם מטעמים פרגמטיים, להגיד צריך להפסיק את שפיכות הדמים הזאת, היא עולה לנו יותר מדי, היא עולה לצרפת יותר מדי, היא עולה לאירופה יותר מדי, היא עולה לנצרות יותר מדי לעומת הטורקים, צריך מסיבות פרגמטיות להפסיק את זה. וראינו, אני הזכרתי פה את המפלגה או את הסיעה הזאת שנקראים הפוליטיק בצרפת, שבאמת אמרו צריך להשכין שלום בין הקתולים והפרוטסטנטים כי אחרת צרפת תובד. אז יש זרמים כאלה במקומות שונים. אבל שוב, זה הרבה פעמים הצעה לסובלנות זמנית, כן? עד שתושג שוב איזה אחדות. וכמו שראינו בצרפת, כן? סבלו את ההוגנוטים במשך כמאה שנה, אבל אחר כך ביקשו מהם לא כל כך בנימוס ללכת. או ביטלו את כל הזכויות שהיו להם. אבל בצד הקולות הפרגמטיים האלה, היו גם פה ושם אנשים, כמו לס קאסאס לגבי האינדיאנים, כך בתוך אירופה, אנשים שקראו לסובלנות מטעמים אידיאולוגיים, לא מטעמים פרגמטיים. אחד האנשים, הגיבורים הגדולים של הזרם הזה, הוא אדם בשם סבסטיאן קסטליו. סבסטיאן קסטליו, צרפתי שחי אבל בשוויץ, היה קודם תומך נלהב של קלווין, אבל כשהוא תפס את הקנאות הקלוויניסטית, הוא פרש, עזב את ג'נבה ועבר לבאזל, ובאזל כתב כמה חיבורים חשובים מאוד, בעצם נגד קלווין. אגב, מי שהעריץ אותו היה סטפן צווייג, שכתב בכלל כמה רומנים על דמויות חשובות בעת החדשה המוקדמת, בין היתר על המלחמה הזאת של קסטליו נגד הקנאות הקלוויניסטית. מה? הוא גם כתב על ארסמוס, נכון, שגם תורגם לעברית, נכון, כן. סטפן צווייג חיפש את הדמויות האלה בעת החדשה המוקדמת. אז זה ספר מ-1936, כן, כשכבר באירופה קשה מאוד לחיות. סבסטיאן קסטליו, כן, כותב נגד קלווין מבאזל, ובייחוד אחרי השריפה של סרווטוס, אם אתם זוכרים, הרופא הספרדי האנטי-טריניטרי שקלווין החליט להוציא אותו להורג בשריפה, וזה עורר זעם אצל קבוצות גדולות מאוד של פרוטסטנטים, ואז קסטליו כותב חיבור שמשמעות הכותרת שלו, האם יש לרדוף מינים, האם יש לרדוף הרטים. הוא אומר, קודם כל, מי זה הרטי? ואז הוא אומר, הרטי הוא כל אדם שלא מסכים איתך. כן, אנחנו מכירים את זה גם מלאומיות, מה זה לאומנות, כן? מי זה הרטי? אני לא יודע. בעיני הקתולי אני הרטי, בעיני הפרוטסטנטי, הקלוויניסטי, סרווטוס הרטי. הרטי זה כל מי שלא בדיוק מסכים איתך, בייחוד לגבי פירוש כתבי הקודש. ולכן זה מושג רלטיבי, זה מושג יחסי, ואי אפשר להשתמש בו כהצדקה לרדיפות. ובכלל הוא אומר, שליטים, רשויות, לא צריכים להתערב בעניינים שהם עניינים של אמונה. אנחנו יכולים לחיות בשלום ולחיות יחד ולשלוט באי-סובלנות שלנו אם רק נרצה, גם אם ימשיכו להיות הבדלי השקפות מזמן לזמן. והמשפט המפורסם ביותר שלו, זה מין מוטו כזה שהוא אומר, להרוג אדם זה לא להגן על התורה, לא להגן על דוקטרינה כלשהי. להרוג אדם זה להרוג אדם. אתה לא עושה בזה שום דבר למען האמונה. אז זה הקסטליו וחבורה שלמה של תומכים שלו, ביניהם איטלקים, בתי הדפוס בבאזל. באזל הופכת להיות איזה מרכז של חסידי סובלנות, מטיפים לסובלנות למשך תקופה ארוכה. זה זרם אחד. זרם אחר שמוצאו או שאחד מאבותיו הוא דמות שהזכרתי פה, זה מישל דה מונטיין, הפילוסוף הספקן, שהאסייז שלו,
המסות שלו תורגמו באחרונה לשני כרכים לעברית, שהמוטו שלו הוא מה אני יודע, כסאז' זה מוטו של ספקנות. הוא אומר, אנחנו בני אדם, בינתנו קצרה, ואנחנו לא יכולים לדעת שום דבר בוודאות. וכיוון שאני לא יכול לדעת שום דבר בוודאות, אסור לי לרדוף את מי שחושב אחרת. כי גם הוא לא יודע בוודאות. וזה, הזרם הזה, הספקני, כן, הסקפטיציזם, הופך להיות לזרם פילוסופי שילך ויתפוס תאוצה, בייחוד במאה ה-17, ויש לו חשיבות בנכונות של הוגי דעות להגיד, צריך להפסיק לרדוף, צריך להפסיק את הקנאות, קנאות היא ההפך מסובלנות, קנאות היא ההפך מספקנות. אחת הדמויות העוד יותר, אבל הוא באמת אולי יוצא דופן, יש הולנדי שבשם קורנהרט, דרק קורנהרט, שהוא אמר דבר עוד יותר מרחיק לכת. הוא אמר, זה לא רק אני לא בטוח ואני לא יודע ואמונה זה דבר יחסי, אלא הוא אמר, ריבוי דעות וריבוי אמונות הוא דבר חיובי. הוא לא דבר שצריך לחפש הצדקות למנוע אותו. אדרבה, ככל שנדבר יותר ונשמע דעות שונות וכן, גם נרחיב את אופקנו ונתחיל לחשוב על דברים, וככה הסיכוי שנגיע אל איזושהי אמת הוא הרבה יותר גדול. ולכן אדרבה, אל תנסו בשום אופן לכפות אחידות, תעודדו את הפלורליזם. זה במאה ה-16, לומר דבר כזה זה דבר מאוד נדיר ויוצא דופן. ויחד עם זה הוא היה מקורב מאוד אל וויליאם מאורנג', כן, אל הנסיך ההולנדי, והיה לו מעמד חשוב, והיום יש אנשים שקוראים לו אבי הרנסנס ההולנדי. יחד עם זה אני מכירה הרבה הולנדים שאף פעם לא שמעו עליו, אבל צריך באמת לתת לו את מקום הכבוד הזה, ומישהו שהלך עם דרישה לחופש מצפון וחופש אמונה בדרך לקצה הרחוק ביותר במאה ה-16. קורנהרט, שוב אתם תמצאו אותו ברשימות, קורנהרט, אני לא בטוחה שכך הולנדים מבטאים את זה, אבל אז זה הדוגמאות האלה. זרם אחר או כיוון אחר שמתוכו הגיעו קריאות לסובלנות רבה יותר ולהשכנת שלום והפסקת הרדיפות, בא מהכיתות, אבל בעיקר, לא, אני סיפרתי לכם על כיתות האנבפטיסטים שהיו כיתות נרדפות ורצו להיות בעצם כיתות נרדפות, ולא קראו להשפיע על העולם, אלא רצו להסתגר מהעולם. אבל כת אחת שקמה במאה ה-17, קודם כל באנגליה, ואחר כך התפשטה למקומות אחרים, והם כן קראו להשכנת שלום והפסקת רדיפות, זה הקווייקרים. כן, הקווייקרים, שעל שמם נקראת דייסת הקווקר שאכלנו בילדותינו, הקווייקרים היו קאט שהפכה בעצם לכנסייה, היום הם נמצאים, יש להם, כן, קבוצות שלהם ברחבי העולם, הם קוראים לעצמם ה-Society of Friends, כמעט בכל מקום, גם בארצות הברית, באנגליה, באירופה, באוסטרליה, בכל מיני מקומות תמצאו את הבתים שלהם, יש להם בתוכם היום קבוצות שונות, אבל הם היו קודם כל מלכתחילה פציפיסטים גמורים. זאת אומרת, הם סרבו לשאת נשק ולהשתתף באיזושהי פעולה של שפיכות דמים כל התקופה, מהרגע שהם נוסדו באנגליה במאה ה-17 ועד ימינו, כולל זה שהם ישבו בבתי סוהר במלחמת העולם השנייה כי הם סרבו לשרת בצבאות, גם מצד אחד וגם מהצד האחר. אז זה פציפיזם אבסולוטי מצד אחד, וגם לזה הצטרף עם הזמן, גם הצטרפה הדרישה לביטול העבדות.
הם היו המנהיגים החשובים של תנועת האבולישן, כן, התנועה לחיסול קודם סחר העבדים ואחר כך העבדות. זה לא קרה אצלם מיד, במאה ה-17 עוד אפשר למצוא קווייקרים שהחזיקו בעצמם עבדים, אבל לאט לאט התעוררה בהם באמת הסלידה מהזוועות של העבדות, והם הנהיגו את התנועה לביטול העבדות. שהצטרפו אליה גם אנשים מהוגי הדעות של הנאורות, אבל הם היו בלי ספק המנהיגים העיקריים, גם באנגליה וגם בארצות הברית, או כן, בצפון אמריקה, והם הצליחו. אחד באמת האירועים המרגשים בתולדות האנושות, זה ההחלטה ב-1804, ההחלטה של בריטניה לאסור על סחר העבדים. זה היה, שלא תהיה טעות, זה היה העסק המכניס ביותר. הדבר המשתלם ביותר היה לעסוק בסחר עבדים, עם כל הבעיות והקשיים. ובכל זאת, אחרי כמה כישלונות, הקווייקרים, בצירוף עוד כמה מנהיגים פוליטיים, הצליחו להעביר ב-1804 בפרלמנט הבריטי את ההחלטה להפסיק את הסחר, ולא רק להפסיק אותו, אלא גם לכפות על מדינות אחרות להפסיק אותו. במידה זו אחרת של הצלחה. הביטול העבדות עצמה יבוא קצת יותר מאוחר, גם באנגליה, ואחר כך האחרונה שביטלה, רק ב-1888, הייתה ברזיל. אבל... כן, יש פה באמת איזו תנועה שמטעמי מצפון ומוסר הצליחה, אולי אחרי באיחור רב מאוד, אבל הצליחה לשנות את העולם. אבל גם בעניין הזה של רדיפות, גם כשהם מקימים, ויליאם פן, שהיה אחד מראשי הקווייקרים, הקים את המושבה פנסילבניה, הוא הקים אותה בקריאה לסובלנות דתית. כן, הוא אמר, אתה צריך להפסיק את הרדיפות של המיעוטים הדתיים ולאפשר לכולם לעבוד את אלוהים כל אחד בדרכו. ובאמת, הפרק של רדיפות דתיות נגמר עוד הרבה לפני סחר העבדים. הפרק של רדיפות דתיות נגמר, מלחמות דת, ובמידה מסוימת גם, או במידה רבה גם רדיפות דתיות, נגמר באמצע המאה ה-17, הזכרתי את זה כבר כמה פעמים, בשלום וסטפליה. זאת אומרת, אחרי מלחמת 30 השנה שהייתה מלחמה איומה ונוראה, שוב, העייפות ממלחמות הדת, העייפות מהקנאות הדתית, מביאה לכך שבסופו של דבר נחתם חוזה השלום בווסטפליה, של, כן, זה ציור מאותה שנה של... זה האמת שזה של אחת הישיבות של הוועידה הבינלאומית הזאת שחתמה על ההסכמים האלה, והציור הספציפי הזה זה כשהם חותמים על ההסכם להכיר בעצמאות של הולנד. זאת אומרת, הולנד גם כן, אחרי הרבה עשורים של מלחמת שחרור, שהיא גם מלחמת דת נגד הקנאות הקתולית הספרדית, קיבלו פה הכרה רשמית בעצמאותם. אז זה שלום וסטפליה, יש לנו, יש גם 1648, וזה גם מדליה להנצחת השלום הזה. בעצם, שוב, העיקרון המתקבל הוא חזרה על העיקרון שהתקבל כבר ב-1555 של דת המדינה היא דתו של השליט, או דת השליט היא דת המדינה. אבל קודם כל יש פה הרחבה, כי אם באמצע המאה ה-16 הכירו רק בקתולים ולותרנים, פה מכירים גם בקלוויניסטים, יש קתולים, אבל זה לא רק השלמה, אלא בעצם זה גם קריאה להפסיק מלחמות דת, וכמעט נפסקות, או כן, מתמעטות מאוד הרדיפות מטעמי דת, כולל גם הרדיפת המכשפות, שזה כבר סוף התקופה שלהם. זאת אומרת, לפחות מאספקטים מסוימים של הסיפור שסיפרנו פה, הסיפור הזה נגמר או הולך ונגמר מאמצע המאה ה-17. עדיין בין הוגי הדעות עדיין יימשך המאבק להכיר בזכויותיהם של מיעוטים דתיים למיניהם,
וזה הופך לנושא מאוד מרכזי במה שנקראת תנועת ההשכלה. היום מעדיפים בעברית לקרוא לזה הנאורות, כן? ה-enlightenment. שזו תנועה של פילוסופים והוגי דעות שלוקחים רעיונות מהרנסנס. אני פטריוטית של הרנסנס, ואני תמיד, יש לי ויכוחים עם אנשי המאה ה-18, להגיד להם, חבר'ה, זה היה כבר אצלנו. אבל, אז כן, אנשי הנאורות בהרבה בחינות לוקחים רעיונות שהובעו כבר בתקופת הרנסנס, ומרחיבים אותם, מאבדים אותם, וגם, כן, מספר האנשים שתומכים בהם הולך וגדל. וגם בתוך תקופת הנאורות מבחינים בין הנאורות המוקדמת לשלב היותר מאוחר. הנאורות המוקדמת היא כבר בעצם מהמחצית השנייה של המאה ה-17. ואחד הדברים של החשיבה החדשה הזאת, חשיבה מתחדשת, שהוא הפילוסוף האנגלי ג'ון לוק. הפילוסופים של התקופה הזאת, של הנאורות המוקדמת, עסקו הרבה מאוד באמת בשאלה של המדינה וריבונות וכוח המדינה ותפקידי המדינה ודברים מהסוג הזה. אבל בא באמת ג'ון לוק, ויש לו כמובן תומכים רבים, וזה אחר כך במידה רבה הבסיס ל-constitution, כן, לחוקה האמריקאית או לתפיסות באמריקה. בא ג'ון לוק ואומר, קודם כל צריך להפריד בין דת ומדינה. סוף סוף הגענו לאמירה החד משמעית הזאת, להפריד בין דת ומדינה. העניינים של אמונה הם עניינים של בלב, הם עניינים פנימיים של כל אדם ואדם, זה בכלל לא צריך לעניין את השלטונות. ולכן באנגליה קודם כל צריך להנהיג סובלנות, toleration, סובלנות כלפי המיעוטים הדתיים. אבל עם מגבלות, בעצמו הוא אומר, את הסובלנות הזאת לא צריך להעניק לאתאיסטים, מפני שלאתאיסטים אין אלוהים בכלל. זה בדיוק, מה זה אתאיסט? זה אדם שאין לו אלוהים, גם במונח, במשמעות של השפה המדוברת שלנו. אין להם, האמונה עדיין במאה, התפיסה במאה ה-18 היא עדיין ש... מי שלא מאמין באלוהים אין לו מוסר, ולכן לאתאיסטים, את האתאיסטים כן צריך לרדוף. זה דבר אחד. ועוד מישהו אומר, לא צריך לתת להם, המדינה לא צריכה להרשות להם חופש פולחן דתי באנגליה, זה הקתולים. כי לקתולים אמנם יש אלוהים, אבל יש להם גם נאמנות לשליט שנמצא מחוץ לאנגליה. זאת אומרת, הנאמנות הראשונה של הקתולי היא לאפיפיור, ולא לחברה שלו, למלך שלו, לתרבות שלו. אז זאת תפיסת הסובלנות שלו. מצד שני, הוא למשל לא מדבר על יהודים, זה ברור לו מאליו. החיבור הזה, האיגרות שלו על הסובלנות, קיימות גם בעברית, האיגרת על הסובלנות נכתבה ב-1685, אנחנו כבר לקראת סוף המאה ה-17, אבל פורסמה ב-1689, שהיא שנה הרת גורל באנגליה, ותכף נאמר עוד מילה. ובסוף המאה ה-17 יש כבר היתר ליהודים להתיישב, כן, מאוד משנות ה-50, יש היתר ליהודים לשבת באנגליה, יש כבר קהילה יהודית, והיא לא מפריעה לו, אין לו בעיה עם יהודים. מוסלמים בכלל אין, אבל המגבלות שלו הם באמת אתאיסטים וקתולים בגלל שהם לא יהיו אזרחים טובים. אבל לכל השאר הוא אומר, זה לא עניינה של המדינה. ברוח זאת נחקק באנגליה גם ה-act of toleration, צו הסובלנות, אז כנראה התמונה הזאת איננה. באותה שנה שזה הספר הזה פורסם, ב-1689, פורסם באנגליה ה-act of toleration, צו הסובלנות, בדיוק לפי הכללים של ג'ון לוק הציע. כלומר, סובלנות לכל צורות הנצרות,
או לכל הצורות הדתיות למעט אתאיסטים וקתולים, סובלנות מוחלטת, חופש פולחן, חופש אמונה, שהמדינה לא תתערב בהם. את הצו הזה מוציאים באנגליה, מוציא באנגליה בעקבות המהפכה המהוללת. המהפכה המהוללת של 1689 היא המהפכה שבה האנגלים אמרו, אנחנו לא רוצים מלך קתולי, ג'יימס השני היה מלך קתולי, לא רוצים מלך קתולי, לא רוצים שחלילה תחזור הקתוליות לאנגליה, והם הזמינו את ויליאם אנד מרי, כן, את ויליאם מאורנג', נסיך אורנג', ואת הנסיכה מרי, שהייתה נסיכה אנגליה, הזמינו אותם לרשת את הכתר, זאת מהפכה שעברה בלי שפיכות דמים, והתוצאה שלהם, וזה כמובן הרוח ההולנדית גם נושבת פה, אבל ההשפעות של לוק ושל דומיו, של הנאורות המוקדמת, עיצבו את ה... את החוק הזה. אחר כך הוגי דעות של המאה ה-18 ילכו וירחיבו את הטיעון הזה, ואולי מה שמגלם את הסובלנות של הנאורות זה האיור הזה שמופיע בהרבה מאוד מקומות, ויש פה כל המרכיבים. הדמות השמימית זאת האלה, אלת החוכמה מינרווה. זה לא ישו ולא מלאכים ולא אלוהים, אלת החוכמה מינרווה, פורסת את חסותה, פורסת את כנפיה על בני כל הדתות, כן? אפשר לראות פה יהודי ומוסלמי ונוצרים למיניהם, בני כל הדתות באחווה אנושית אחת. אז לפחות במישור הזה של סובלנות דתית, הגיעו באירופה במאה ה-18 בוודאי, הגיעו אל המנוחה והנחלה. ברדיפות במרכז ומערב אירופה, מטעמי דת, נפסקו כמעט כליל. אבל אז צמחו סתנים חדשים, כמו שאמרתי, צמחה הלאומנות, התפתחה גזענות ביולוגית, צמחו כל מיני הצדקות אידיאולוגיות לרדיפת האחר שהם לא ההצדקות הדתיות המסורתיות של התקופה שאני דיברתי עליה. ובמילים לא לגמרי מנחמות אלה אנחנו נפרדים. תודה רבה לכם.